בשנת 587 לפני הספירה, ירושלים הותקפה על ידי האימפריה הבבלית. ושנה אחרי זה, העיר ובית המקדש נשדדו ונשרפו. אלפים מעם ישראל נעקרו מבתיהם ופוזרו, בכל רחבי בבל העתיקה. הם הפכו לגולים. אז עכשיו, הם מיעוט מוקפים בתרבות חדשה עם אלים חדשים. חלק מהעם שלנו בחר להתנגד לבבלים דרך מרד, או בריחה. ואחרים פשוט נכנעו והתחילו לאמץ את דרך החיים של הבבלים ואת האלילים האלו לעצמם. ואולי זה נראה כאילו זה שתי האופציות היחידות, אבל ירמיהו הנביא אמר להם לעשות משהו שונה ומפתיע. להשתקע, לבנות בתים, לשתול גנים, להקים משפחות, והמפתיע מכל, לדרוש טוב עבור בבל, ולהתפלל לאלוהים בשבילה. אז זה סוג של אפשרות שלישית. כן, זו לא פשרה או מרד. אז מה זה בכלל? אז יש ספר שלם בתנך שעונה על השאלה הזו. זה ספר דניאל. דניאל היה אחד מבני ישראל, שנלקח לגלות בבבל. ובזכות העובדה שלדניאל הייתה מורשת מלכותית והשכלה, הוא גויס ביחד עם כמה חבר'ה לעבוד בהיכל המלך בבבל. לעבוד בשביל האויב? זאת פשרה. או שהם יכלו לזכות באמון של המלך ולחסל אותו מבפנים. זה מה שהיינו מצפים לו, אבל במקום זה הם הקשיבו להצעה של ירמיהו ובחרו באפשרות השלישית. הם שירתו את מלך בבל, אימצו שמות בבלים ואפילו את הסגנון לבוש. אז הם דרשו בטובת בבל, אבל זה לא אומר שהם ויתרו על המורשת שלהם? זה יכול להיראות ככה, אבל הם לא ויתרו. כשממשיכים לקרוא רואים את הפעמים שהם לא הסכימו לעבור את הגבול. והם בחרו להיות נאמנים לאלוהים שלהם ולהתנגד להשפעה הבבלית. ויש לך דוגמה? היה רגע בו ציוו עליהם להשתחוות לפסל או לצלם המפורסם של בבל ולתת שבועת אמונים למלך בשביל שיהיה האלוהים שלהם. וואו, אבל הם לא היו הולכים כזה רחוק. נכון, וככה אפשר לראות למי הם באמת נאמנים. זה דרש מהם להרשיע את עבודת האלילים הבבלית שהושפעה מכוחניות, גאווה ועבלה. אבל הם עשו את זה בלי אלימות, אלא בהקרבה עצמית. ובזכות זה אלוהים מצדיק את דניאל ואת חבריו על נאמנותם. אז הם שירתו את בבל, דרשו בטובתה, אבל הנאמנות תמיד הייתה לאלוהים שלנו. כן, זה מה שירמיהו הנביא חזה. דרכה של הגלות היא שילוב של נאמנות וחתרנות, תחת השלטון. אז הם עדיין גולים, אבל דניאל וחברים שלו לא משתוקקים לחזור הביתה? כן, למעשה דניאל האמין שאלוהים ישלח מנהיג שיפיל את בבל ויקים מלכות אמיתית של שלום. וואו, מתי הוא חשב שהמנהיג הזה יבוא? אז בהתחלה הוא חשב שזה יקרה כשהוא היה עוד חי, אבל אז הוא חלם חלום שבו הוא גילה שאחרי בבל יקום עוד שלטון דיכוי, ואז עוד שלטון, ועוד אחד. ואז בבל אכן נפלה, ועם ישראל אכן חזר הביתה. אבל עכשיו הוא נמצא תחת שלטונות המשך של בבל. אז העם שימר את המיינדסט של הגלות, וחיכה שביתם האמיתי ימצא אותם. הם המשיכו לפעול בנאמנות ובחתרנות תחת כל גרסה חדשה של בבל שהופיע בחייהם. זה מוביל אותנו לזמנים של ישוע. השלטון של זמנו היה רומאי, בראשו עמד הקיסר, וחלק מהעם רצה להתנגד, בעוד שאחרים נכנעו ואימצו את התרבות הרומית ואת האלים שלה. אבל שימו לב איך ישוע המשיך את הנאמנות החתרנית כמו דניאל. למשל, כשהוא אמר, זה בסדר לשלם מיסים לקיסר, תנו לקיסר את אשר לקיסר, אבל, אז הוא אומר, אל תעשו מהקיסר אלוהים. אלוהים הוא זה שמגיע לו לקבל את החיים והנאמנות שלכם. אז דרכו של ישוע היא אותו שילוב בין נאמנות לחתרנות. כן, הוא לימד את תלמידיו לאהוב ואפילו לברך את האויבים. אבל גם נעצר על כך שדיבר כנגד המנהיגים המושחתים של ירושלים ורומא. הוא ביקר אותם על כך שהם שירתו מעמד וכוח, והוא שילם על זה בחיים שלו. אבל אלוהים הצדיק אותו בכך שהקים אותו מן המתים בתור המלך האמיתי של כל העמים. המלך שדניאל קיווה אליו. נכון, וישוע הבטיח שיום אחד המלכות שלו תנצח. ועד אז, התלמידים שלו חיים בסוג של גלות. כן, וזו למשל הסיבה ששמעון קיפה השליח מכנה את התלמידים כזרים וגולים. הוא אמר להם להיכנע לכל שלטון שתחתיו הם נמצאים, לכבד ולאהוב כל אדם, אבל אז הוא גם מזכיר להם שהעולם הזה הוא לא הבית האמיתי, אלא שזה עדיין בבל. וטוב, הם לא חיים בבבל, בבל בכלל לא קיימת יותר.
או שכן, בכתובים, בבל הפכה לסמל, שמתאר כל ממסד אנושי שתובע נאמנות להגדרתו האלילית של הטוב והרע. אוקיי, אז כולנו חיים ועובדים בבבל. אז איך אני דורש את טובת בבל ונשאר נאמן לאישות הגדולה ביותר? כן, המאמינים בישוע נקראים לחיות, בדיוק בתוך מתח כזה. בין נאמנות לחתרנות. זו דרך הגלות.